טוב, יש לנו פה ציפורן חודרנית, שהצד הזה הוא אומנם קצת נפוח, אבל ממש לא כואב. ופה יש לנו את הנפיחות שהיא גדולה. תשימי לב שהחלק הקדמי של האצבע הפינתי הוא ברח הצידה. כל זה אמור לחזור. למה? כי הציפורן פה היא חודרת ואז היא גורמת לנפיחות פה של הרגל. אפילו אם אני אגע פה ממש, אני תרגיש את הכאב. לכן אנחנו נעשה לך את העבודה בצורה כזו, שלא יכאב, כן? ולא תרגיש, וגם נרפא אותך. יופי. מה שחשוב לי, שאם אני תופס את האצבע ככה בצורה, זה כואב? לא כואב. יפה. זה לגמרי. טוב, מצוין, יופי, בסדר, הכל בסדר. איזה כיתה את? עולה ליד בית, יפה. קורונה האלה, הפסדנו השנה הרבה, ממש הרבה חומר הפסדנו השנה. אבל בעזרת השם, הכל יחזור לקדמותו. מקווה שלא יהיה לנו עכשיו בעיה, שהקורונה הזו בכלל לא, שנוכל ללמוד כמו צריך. טוב, אנחנו בעצם, מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לנתק לך את הכאב, להוציא לך את הכאב ללא זריקה, ללא דם, ללא תחבושות, גם ללא כאב. כמובן. אז אנחנו רוצים להגיד לך בשמחה שאנחנו סיימנו. את מאמינה? שסיימנו? את רוצה לראות מה הוצאתי? בואי תראי. תראה מה הוצאתי? זה הלך בפנים. ממש עמוק עמוק. כן. עכשיו, מה את אומרת? יורד דם או לא? לא. לא, כבר מאמינה לי, יפה. אז בואו נראה אם את צודקת. וואו, לא ירד דם. אף על פי, שימי לב, כל זה היה בפנים. עד כאן, ממש בפנים. תראי, את מאמינה איזה חתיכה גדולה הוצאתי? מבפנים? ובלי דם, ובלי כאב, ובלי זריקות, נכון? בלי זריקה, עשית לך זריקה? לא, נכון? יופי. אז עכשיו את מאמינה לי? כן. יופי. לאמא ולי לא האמנת בהתחלה, אבל זה בסדר, כי היה לך סיוט מהניתוחים הקודמים שאמרת שעשית. יופי. אז אנחנו סיימנו, רק אני אסיים, אסדר את זה בצורה כזו, אפילו אני לידך, אני אשר קצת הציפורן. ממש, את רואה? אין כאב. תראי איך אני עובד עדין, ממש עדין. את זוכרת איך הרופאים עבדו? את זוכרת את הכאבים? אין אצלנו כאבים. פה כואב? לא. יפה. אז אחד סיימנו. תכניסי בבקשה את הרגל למים, ותביני את הרגל השנייה. כן, אותו דבר. תעמידי אותה בצורה כזו. את דורכת. יפה, מצוין. כל הכבוד. אז שוב אנחנו נעשה לך את הציפור בצורה כזו, שלא יכאב. אמרנו, הצד הזה כואב, הצד הזה פחות, אבל בוא נבדוק אם הצד הפחות, אולי נעשה משהו. כרגע מה שחשוב לי זה בצד הזה, אוקיי? יופי, לא לזוז, אני תופס לך את האצבע, היא לא זז האצבע, ואנחנו נבדוק בעצם מה אנחנו יכולים לגרום לציפורן פה, שלא תחזור ולא תהיה לך כאב, שלא יהיה לך כאבים עוד פעם. זהו, יופי. גם פה סיימנו. את רואה? תראי איזה חתיכה. את רואה? כן. וזה שוב, אני כבר לא אשאל אותך אם יורד דם, את מאמינה לי שלא. נכון? ותראי איפה זה היה. זה היה בפנים, אני לא אכניס אותו. אין טעם. כל זה היה בפנים. אוקיי? עכשיו
אעשה לך פה גם טיפה קטנה, אני רוצה שתראי מה אני עושה. פה אני מרשה לך לראות. אני רוצה ליישר לך את זה. הנה. שימי לב. רגע. כן. זהו. עושה לנו חתיכה קטנה. זהו. עכשיו מה שנעשה, ננקה לך את המקום, נסדר הכל. וזהו. תודה שהייתם איתי, להתראות ולטיפון הבא.